תשובה לגבי הזמן שאנחנו נמצאים בו, לצערנו, גזירת הגיוס, זה מה שמאיים על ישראל, ולצערנו גזירה כזאת יכולה להביא הרבה צרות על ישראל, כבר שאין לו השלג שם, קובל יעקב עדס אומר שזה הייתה תוצאה של הדברים האלה. אם כן נראה פה טבלה מעניינת, שבה מופיע במספר דברים כנגד הלב שלנו, גזירת הגיוס, אפילו נראה את המשיחים מופיע שם, וכפי שהגמר עומד בסנהדרין, אחד מהסימנים לפני בית המשיח, קטגוריה בתלמידי חכמים, ככה שבאמת יש לנו פה דוגמה מעניינת של מה שחז"ל אומרים ודבר שמתקיים, כן? הנה, אז אם כן זו הטבלה שאנחנו רואים פה. אם כן הטבלה היא הופעה, הפגישה הכי טובה בספר דברים, שזה כנגד האלף שלנו, של גזירת הגיוס, כן? גזירת הגיוס. גזירת הגיוס, כמובן שהרבה אותיות במשפט לא יכולים להופיע באותו מספר בין אות לאות, אני חושב שפה את הפגישה כתובה, גזירת הגיוס, זה ההופעה, ומופיע פה בצורה מאוד מעניינת, מי גרם לזה? הנה יש לנו את יש עתיד, פה אתם רואים את יש עתיד, מופיע, מה שאתם יכולים פה יש עתיד, יש עתיד מופיע, ומשיח, ושמענו פעמיים, משיח בן ספר, משיח בן דוד, וכיוון שזה איום ואסון, כפי שאנחנו יודעים שהתורה תלויה בתורה, העולם תלוי בתורה, התורה היא הבסיס של הקיום שלנו, אם לא בריתי חוקות שמיים וארץ לא שמתי, כן, אסונות שמיים וארץ יכולים להיות, כן, אולי גם הדוגמה של השלג, שהרב יעקב עדס המקובל אמר, שזה גזירת שמיים בגלל שקלו את מחורי הישיבה, מי יודע איזה אסון יבוא, ופה יש באמת איום אסון שמופיע פה, כל מה שמעניין פה, רואים פה, גם שזה הממשל של נתניהו, כן, לצערנו, ממשל של נתניהו, ממשל נתניהו, שבו נמצא זה לפיד, כן, שהוא מקור הצרות, נגד התורה, יש לכם לפיד פה, מופיע פה, כן, לפיד, ואפילו יוד, כמו לפיד יוד, כאילו לפיד יאיר, מעניין שמופיע פה גם יאיר, גם עם יאיר למד, גם יאיר לפיד. בכל זאת, כשרואים פה את הטבלה כולה, כשמענו רואים שבאמת סכנה גדולה, אסון חס ושלום, שלא יהיה, שיש גזירת גיוס לפגוע בתלמידי חכמים, להוציא אותם מזהו, ונתניהו כנראה מסכים איתם, שותק. פרי, כמובן, אחרי כל הדברים האלה, כל מה שמעניין שבדיוק כמו מופיע, עם פרי ונתניהו מאמרים, הייתם עם השם, כן, כמו שצרינו ישראל במדבר. אם כן, טבלה חשובה משמעותית, ומלמד אותנו שהכל בתורה, ורק על ידי קיום התורה והמצוות, ננצל מכל הסכנות והיומים שעומדים עלינו, בחלותנו, חס ושלום. אם כן, ניתן השם באמת שנזכה לעשות תשובה, להאמין בתורה, לקיים את התורה, ואז נזכה לביאת משיחים ברבי ימינו, אמן.